אליאן? אליאנצ'ו? שלום! אליאני? שלום! שלום אליאן! את מטיילת? שלום! כולם להרים ידיים ובעבר למחוא כפיים לכרמל המדען הנולד! שלום לכולם, תודה רבה לכם. מה שלומכם היום? אליאן? שלום! שלום אליאנצ'ו! סגניות, ובסוכות יש... לא משנה. בכל זאת, כמו ששמעתם, אני קוסם מדעי. אני באתי להפוך את כולכם למדענים נולדים. אני רוצה לנסות לעשות קסם רגע. האמת היא שאני מתעורר בסוגית של קסמים. אז גם במדע כמובן, אבל אני רוצה לראות אם אני מצליח לעשות קסם. אתם ראיתם פעם קוסמים? מי ראה קוסם בטלוויזיה? מי ראה קוסם בקניון? צ'וצ'י, אליאן? שלום! מי חלם על קוסמים? מי חושב שאני חמוד? תודה. רגע, בוא נעשה קסם, בוא נראה רגע. אני אנסה לקחת מקל קסמים ענקי, ואני אנסה להפוך אותו לפרח גדול מאוד. בוא נראה. שלום שבת. להצטלם רגע, אין לי תסגת. שלום שבת. מה זה? לא. סליחה, מצטער, לא התפקיד הפרס, כנראה זה לא התפקיד שהתכוונתי לעשות. מצטער, איך צריך בכפיים? רגע, אני ראיתי פעם קוסם שעושה קסם כזה. מי שמכיר... אליאנצ'ו? הוא לקח... אליאני? שלום! גלגל, עשה הוקוס פוקוס, הפך קסמים. תגידו לי שלום! זה הפך... אליאני? ראיתם? שי!